מה נשמע חבר'ה? ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט יוטיוב ביזנס. בפרק של היום, עוד פעם הבאתי את אחד האנשים הכי מוכשרים בשיווק בארץ, נתנאל אברהמי. שלום אביתר. מה קורה? מעולה, איך שלומך? וואלה, אני בסדר. אנחנו נעמיד פנים שלא דיברנו איזה 20 דקות לפני שהתחלנו ככה את הפודקאסט. אפילו חצי שעה. אפילו חצי שעה, כן. נכון. קודם כל, מי שלא מכיר אותך, בוא תציג את עצמך ככה לצופים, המאזינים. אני נתנאל אברהמי, אני מתעסק בארכיטקטורה של שיווק ומערכי דיגיטל וייעוץ ופיתוח עסקי. מדהים, חד חלק קולע. משתדל. הסיבה שהבאתי אותך לפודקאסט, קודם כל זה לשמוע מהניסיון שלך כאחד שהיה עושה הכשרות של משווקים דיגיטליים, שאתה עושה כל כך הרבה דברים, בין אם זה בייעוץ העסקי, בשיווקי, עכשיו גם אמרת לי שאתה מתחיל לעבוד משהו טיפה יותר אחד עם אנשים ככה, פגישה ממוקדת. כן. ואני ראיתי דפים שלך שכתבת, אוקיי? אני מבין שיש כאן מישהו מולי שהוא לא חדש בעולם השיווק, והוא יודע בדיוק מה הוא עושה. אז קודם כל אני אשמח שנדבר כאן בעיקר על פאנלים, על קופי, על כל מה שקשור לדבר הזה, וכמובן איך עושים את זה בצורה הכי טובה. יאללה, נשמע אוקיי? טוב. אז יאללה, שאלה ראשונה. עכשיו אני נגיד מתחיל בקופי, אוקיי? ואני אוסף לעצמי איזושהי רשימת תפוצה מסוימת, מתחיל קצת בווידאוים, ורוצה להעביר אנשים משפך, כי רוב העסקים ששומעים אותנו כרגע זה עסקי שירות, אוקיי? שיש להם איזשהו מוצר מסוים, מתחילים בהצעת פרונט, הצעת חדירה, ככה להגיע לשוק, להגיע לאנשים, ומעבירים אותם איזשהו מסע לקוח, איזשהו תהליך, אוקיי? מה הם הקווים המנחים שאותו בן אדם צריך לעשות בקופי שלו, במיילים, בווידאו, כדי באמת למשוך כמה שיותר לידים, כמה שיותר אחוזי פתיחה במייל, כמה שיותר אנשים שמגיעים ולא נוטשים באמצע. איזה מהלכים צריך לעשות? תשמע, שאלת פה הרבה שאלות. אני אקח את זה רגע והתייחס לזה במאקרו. אוקיי. יש תחום שנקרא Direct Marketing. זה התחום שאני הכי אוהב. ו-Direct Marketing אומר דבר מאוד פשוט. הדרך הקצרה ביותר כדי להגיע לתוצאה מבוקשת. אני בן אדם שאוהב לעבוד פשוט, אני לקחתי את תחום ה-Direct Marketing והחלטתי שאני ממנו עושה אומנות, שזה ההתמחות שלי. באופן כללי זה באמת הדבר שאני הכי טוב בו. לא בפאנלים יותר מדי ארוכים, וובינרים, כל מיני משפחי מתנות וכו', או מגנטי לידים מאוד ממוקדים, עם מטרה מאוד ברורה ותוצאה מאוד אפקטיבית, או דיירקט מרקטינג של דף נחיתה, פרסומת, דף נחיתה, אולי איזה מייל 2 אחרי זה, ליד, טלפון, סגירה. כאילו אתה לא רוצה להשאיר לו אבק, מה שנקרא מה זה להשאיר אבק? אתה לא רוצה כאילו שיקח לו הרבה זמן להתחמם, אלא כמה שיותר להביא אותו כמה שיותר חד, ממוקד, פשוט, קולע, אפקטיבי, הדרך הקצרה ביותר להשגת תוצאה מבוקשת. אני בן אדם שאוהב לעבוד פשוט, אני אוהב גם לרוץ ספרינטים. מרתונים זה דבר שהוא בעיניי, אני מפרק אותו לספרינטים קטנים. עכשיו, אני חושב שאם אתה בונה קור, ליבה של עסק, שהדיירקט מרקטינג שלך עובד ממוצע פלוס, ולוקח ועושה לו אופטימיזציה שיעבוד טוב, טוב מאוד אפילו, כל מה שתוסיף עליו אחרי זה, יהיה מצוין. ולבנות פאנל שהוא כאילו מלא מיליון דברים, וארוך, ומלא מתנות, ומלא פאנלים, ומלא זה, ולהשאיר מיליון פירורים, ובסופו של דבר אף אחד מהם לא בדיוק הכי טוב, ואתה כל פעם כאילו צריך להמציא את עצמך מחדש, זה משהו שהוא בעיניי עבודה שהיא פשוט סזיפית. אני אוהב לעבוד פשוט, אני אוהב ליצור משהו שעכשיו גם יכול לעבוד כמה שנים קדימה. תשמע, זו גישה נורא שונה ממה שאני מכיר. אוקיי? רוב המשווקים יגידו לך, תשמע, אתה רוצה לטפח, אתה רוצה להעביר אותם תהליך, אתה לא, בוא נגיד, לא אומרים תציע חתונה על דייט ראשון. נכון. וזה כאן מה שאמרת, זה איכשהו סותר את זה, כי אתה אומר, אני רוצה את הכל מהר, כאן ועכשיו, הוא השאיר פרטים, איזה מייל או שניים, חימום, פולו-אפ, נביא אותו לפגישה, נביא אותו לשיחה, איזשהו משהו. אבל רגע, זה העניין. עכשיו העניינים מתחממים. עכשיו העניינים מתחממים. רוב המשווקים, תשמע, אני לא אעשה פה השוואה, עזוב את רוב המשווקים. אוקיי, בוא נדבר על הדעה הספציפית שאמרת. אני באתי לשמוע אותך, לא אותם. אני במסע שלי עובד, אני מעביר אותם את המסע הזה בדיירקט מרקטינג,
רק כשאני עושה את זה, את המסע הזה, אני מחפש לקצר את הדרך שתהיה האפקטיבית ביותר. את אותו מסר, כמו שאני יכול עכשיו לבוא ולהגיד לך, מסר בעמוד שלם, אוקיי? אני יבוא וירצה להעביר לך רעיון כלשהו, או מסר כלשהו, בעמוד שלם, או שאני אבוא ואני אגיד לך משפט על הדבר הזה, משפט בשלוש מילים שאני אגיד לך, שאתה תגיד לעצמך, וואלה, אוקיי, הבנתי. אפשר להעביר את המסר בהרבה דרכים. יש בן אדם שיצטרך את זה, יש בן אדם שיצטרך את זה, יש בן אדם שיודע לדבר בתצורה הזאת ולהעביר מסר בתצורה הזאת, ויש בן אדם שלא יודע להעביר מסר בתצורה הזאת. אני פשוט מחפש לעשות את זה בדרך הקצרה ביותר, האפקטיבית ביותר. אני אוהב אפקטיביות, יעילות. אז אם אני יודע בדף נחיתה של, לא יודע, בוא ניקח את זה נגיד לדוגמה של ספר, של 17 עמודים, להעביר את אותו גולש בערך 80% מהחוויה שהוא עובר בפאנל שלם, בבישול שלו, שאחרי דף נחיתה הוא יצא ויגיד, אוקיי, כאילו, או שהוא יצא והוא לא יודע בכלל מה הוא חווה שם, אבל הוא יבין על מה מדובר ושהוא רוצה את זה, או שהוא יגיד כאילו, אוקיי, הבנתי. תשמע, זה קשוח. לעשות דבר כזה זה לא פשוט בכלל. זה אומנות, נכון. אבל זה מה שאני אוהב, זה מה שאני, זה יצירה מבחינתי. כל דף שאני יוצר, כמו שאמרת, אני ראיתי דפים שלך. איך אתה, היום אתה תראה דף שלי, יש אנשים שרואים דף שלי, הם עוד לא נכנסו לדף, רואים את העדר, אומרים, אוקיי, בוא נראה עד הסוף, נבין אם זה נתנאל אברהמי כתב. זה גם נכון. כי היה לך איזשהו דף מסוים, שעשית סוג של case study, איך הכנסנו ככה וככה כסף לפני, נראה לי חצי שנה או משהו בסגנון. נכון, נכון. ראיתי את זה. עכשיו קם לתחייה עם עומר נאורי. כן? כן, ממש בקרוב. וואלה. כן. אוקיי. ראיתי את זה ואמרתי, קודם כל רואים שנתנאל כתב את זה, בסדר? מה המבנה של דף כזה? איך הוא אמור לראות? יש איזשהו מבנה, איזשהו flow מסוים? איך אתה בונה דפים כאלה? תשמע, יש את הפלואו שלי, אני למדתי לבנות את זה מניסוי וטעייה לבד, ברמת העיקרון זה לפי, אני מסתכל על זה כמו בתקשורת במוח של בן אדם, זאת אומרת, מבחינתי, המרחב הדיגיטלי והמרחב האנושי הוא אותו דבר, אני רואה את זה כאותו סביבה, אוקיי? ממש כאותו סביבה. כמו שאני עכשיו אפתח מחשב, נייד ויפתח טלפון, מבחינתי, אמנם זה מכשיר שונה, אבל זו אותו סביבה טכנית, הרכיבים, לזה יש כרטיס מסך ולזה יש כרטיס מסך, כן. לזה יש מעבד ולזה יש מעבד, לזה יש מצלמה ולזה יש מצלמה, לזה יש מסך ולזה יש מסך. זה שהם מורכבים בתבניות שונות, נהדר. אני רואה את זה כתבניות, ואני בסופו של דבר לא מסתכל על דף נחיתה. דף נחיתה לא מעניין אותי. אני מסתכל על מה הדבר הזה יגרום לבן אדם להרגיש, גם מבחינת הספציפיות, הצבע, הקופי עצמו, וגם מבחינת המבנה שבו הוא צריך להיות. זאת אומרת, אם אני אבוא ואני אגיד לך, לצורך העניין, אביתר, פוגש אותך ברחוב, אומר לך, רוצה להיות חבר שלי? תסתכל עליו, אנחנו לא מכירים, כזה, רגע, מה, מי, מו, מה, איפה? קודם כל לא. קודם כל לא, זאת אומרת, האוטומט זה. יפה. אז זה קודם כל להבין בכלל, אני מבין את האוטומטים של הבן אדם, אני יודע מה הדברים שיכולים לשים להם את השריון מראש, את הרדאר הזה, ומה יכול לשים להם את להוריד להם את השריון, איך לפתוח להם את השריון הזה. אני קורא לזה רדאר הבולשיט. רדאר הבולשיט, לגמרי. שבן אדם קורא, ובדף ואז הוא קורא איזשהו נתון מסוים, ואומר, זין, זה לא אמיתי, כאילו. נכון, אבל יש עוד הרבה רדארים שאתה לא מכיר ואתה לא מודע אליהם. לצורך העניין, אם אני פותח היום דף, ואחרי הדף, פעם הייתי עושה, נגיד, כל מיני דברים שהייתי שם את התוצאות, או את ההתחייבות, או כל דבר, או חוזה בהתחייבות, או תוצאות, או כסף חזרה, משהו כזה, בהתחלה. היום אני כבר לא שם את זה בהתחלה, אתה יודע למה? למה? כי היום הדפים שאני כותב הם דפים שאני לא מתחיל איתם בכלל באיזושהי מחירה, ואם אני בא ושם התחייבות או איזה חוזה או אחריות לתוצאות או כסף חזרה או כל דבר כזה בהתחלה, מראש הבן אדם, גם אם הוא חושב, גם אם זה לא במודע אלא בתת מודע, מראש המוח שלו מתכונן למחירה. יש פה, רוצים למכור לי משהו. נכון. אני לא רוצה שישים את הרדאר הזה, למה? הבנתי. למה? נראה לי הבנתי מה אתה עושה כאן. כאילו אתה לוקח את כל הפלואו שהוא עובר נגיד במשפך ארוך, ומקצר אותו ודוחס אותו לאיזשהו דף, כדי להתגבר בוא נגיד על רדאר הבולשיט,
או על כל רדאר כזה או אחר של הבן אדם שהוא אומר, רגע, אני במגננה, אני לא רוצה עכשיו לקנות, שנייה, בוא נקרא, מה שנקרא, במקום להכניס אותו למצב כזה, אתה מפתה אותו. כן? כן. אני מתחיל איתו, אני מספר לו סיפור. יש פה סטורי טיילינג. כמו שאני נהנה לשמוע סיפור טוב. אני כשאני שומע בדיחה, אני לא אוהב לשמוע רק את הבדיחה בצורה טכנית, אני רוצה את כל החוויה, את הרגשות, את זה, כן. את הכל. את הטונציה וההתרגשות. בדיוק. אז זה מה שאני מנסה להעביר לסיפור. בסיפור אני ממש גם רוצה, התפקיד שלי זה להיכנס לו למוח ולהיות הקול השני שלו. וגם לגרום לזה שהוא יסכים לי להיכנס למוח שלו. באישור שלו. לא בהכרח שהוא מודע לזה שהוא אישר לי, אבל הוא אישר לי. כל איש שיווק טוב הוא חייב להבין בפסיכולוגיה, וזה בדיוק מה שאתה עושה פה. חייב. כשאתה אומר, אני כותב את הדף, אני אנסה כמה שיותר להתגבר, נקרא לזה במרכאות, על כל מה שעולה לו לראש ולפתור את זה, כמו שיש דפי מחירה, שיש לך שאלות תשובות. מה זה שאלות תשובות? זה כל הסקשנים, התרחישים האפשריים, שהוא יכול לראות בדף, ולהגיד, רגע, אני לא קונה, ויש לו שאלות תשובות, הנה, עניתי לו על זה, עד שהוא משתכנע. נכון. הרבה אנשי שיווק, אגב, היו במקומות, אתה תוכל לראות, זה אנשים שכשהם היו ילדים, התקשורת שלהם עם אנשים לא בהכרח הייתה טובה. כשהם היו ממש ילדים, לא בהכרח היו מקובלים. לא בהכרח היו מקובלים, לא בהכרח היו כאילו במקום, היו בדרך כלל הרבה פעמים חנונים, גיקים, ועשו התבגרות כלשהי. אצלי זה היה כמה וכמה ורסיות, בין אם זה עם נשים, ובין אם זה עם סביבה וחברים והובלה וקריזמה. אני הייתי ילד מאוד מופנם שהייתי קטן, עשיתי קפיצה קוונטית מטורפת בתיכון, ברמת ההזיה, ברמה שכאילו בשבוע בהחלטה, עשיתי החלטה שאני הולך להיות מקובל ומצליח עם נשים, ברמה שכאילו עד אותו זמן הקשר ביני, ברמת התקשורת ביני לבין בחורה, הייתה מקרית בהחלט. זאת אומרת, הפעמים היחידות שהייתי מדבר עם אישה, הייתה כשהמורה הושיבה אותי ליד מישהי, והייתי צריך לבקש ממנה עיפרון או עט או מחק. יש גם את זה לא עושים, אתה יודע. יש אנשים שגם את זה לא מסוגלים לעשות. גם זה היה כאילו בלית ברירה מפחד מוות, וכשעשיתי את זה כאילו, רק להסתכל לכיוון הפחיד אותי. קודם כל אני מעריך את השיתוף. צריך ביצים לבוא ולהגיד, וואלה, הייתי גרוע עם נשים או משהו בסגנון. עד כיתה י'. עד כיתה י'. עד כיתה י', בכיתה י' זה קרה משהו קיצוני לחלוטין ברמה שלך. גילית את המרקטינג? מה קרה שם? גיליתי את עצמי, אני החלטתי שאני משתנה. אחי, לא על סף גם, לא על סמך איזושהי תוצאה במציאות או זה באמונה מוחלטת. אני אמרתי, אני משתנה, שיניתי את כל המראה החיצוני שלי ברמה של כאילו מי ילד חנוני, משקפיים וזה. אחי, הורדתי את המשקפיים, השארתי אותם בבית, צבעתי את השיער בבלונד, עשיתי פירסינג עם כל הפנים, התלבשתי שונה, התחלתי לייצב את הזה, לצבוע את השיער, אחי, הכל, התחלתי לצאת למסיבות ונהייתי כאילו פשוט ממש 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 מוכר בסצנת המסיבות, ברמה שבחורות היו מתחילות איתי ברמה, כאילו אותי זה הפתיע בהתחלה, באו בחורות והתחילו לנשק אותי. ואני כזה, אוקיי. פשוט הייתי בסביבה הלא נכונה. נראה לי היית בקיצון אחד, והלכת לקיצון השני. זאת אומרת, היית אולי בקיצון הגיק, החנון הזה, ופשוט אמרת, אני לא הולך לאמצע, אני הולך לקיצון השני. קיצון. לגמרי, אתה אומר לי פירסינגים, עניינים, לצבוע את השיער, אחי. קיצון. איזה אומץ. ובשבילי זה כאילו היה מובן מאליו, זה כאילו לא, זה כאילו, זה היה, לקחתי החלטה וזה מה שקרה. לא הבנתי בכלל אפילו, לא עצרתי לרגע לחשוב ולהבין מה קרה שם. חברים שאחרי שנים דיברו איתי ואמרו לי, כאילו, תשמע, יש אנשים שעד היום, כאילו, אתה יודע, בצחוק, אבל בפוסט טראומה מזה, כאילו, השינוי היה כל כך מהיר, אנחנו מכירים עד אותו שבוע בן אדם אחד מלא שנים, ובן אדם משתנה בככה, זה כאילו, זה לא היה שינוי הדרגתי, זה היה מהיר בטירוף. אוקיי, אז איך זה קשור למרקטינג שאמרת לי שאנשים בדרך כלל מופנמים הם אלה שהם יותר אנשי שיווק טובים, נכון? זה מה שהתכוונת? כן. אתה מבין שצריך איזושהי דפקה במוח, כאילו איזה בורג שלא מוברג שם היטב, כדי לעשות שינוי כזה בכלל במוח שלך, בחיים שלך, ולהבין אנשים ואז לתקשר. זאת אומרת, ברגע שעשית את הקפיצה הקוונטית הזאת, ואתה יודע לדלג, גרמת למוח שלך לדלג למוח אחר, החלפת מוחות, אתה כבר יודע לדלג למוחות של אחרים. זאת אומרת, אני היום יכול לבוא ולהכיר אותך, אוקיי, אנחנו נדבר עוד קצת, עוד שעה, עוד שעתיים, יש דברים שנכנסים לי ברדאר באופן תת מודע שאני לגמרי לא מודע אליו, ויש דברים שאני אשאל ואנסה להבין מכמה זוויות,
בכוונה תחילה. אתה מנסה לדעת את דרכי המחשבה שלי. כן, ואז אני גם אבין מה חשוב לך בחיים, מה הערכים שלך בחיים, מה הסגנון תקשורת, למה אתה פה, למה אתה עושה את מה שאתה עושה, אולי קצת על הילדות שלך, כמה היית מופנם, מה עשית בצה"ל למשל, בסטילים, בין כמה אתה, מה האופי שלך, מה אתה מחפש לעשות בחיים, מתי התחלת את דרכך בגיל היזמות, ואז המסר שאני אכוון לך או לאנשים כמוך, יהיה מתוך המוח שלך. אני מאבד את הגוף הפיזי שלי באותו רגע. אני רוח שיוצרת וחושב עליך לאורך כל הדרך. מה הוא ירגיש? או מזה הוא יתלהב. הוא יראה את זה, ואז יראה את השינויים בצבעים, ואז יראה את המילה, מפה הוא יצחק. הוא יקרא את זה ויקרא מצחוק. כן. תשמע, זה מאוד מעניין, אני אגיד לך למה. כי יכול להיות ששאלה שעולה להרבה אנשים כאן, הם אומרים, אבל כל בן אדם הוא בפני עצמו. איך אתה עכשיו בא ומגדיר מה הבן אדם החשוב לו, מה הערכים? הרי אתה צריך לדבר עם מלא אנשים. והאבטר זה סוג של בן אדם אידיאלי. יכול להיות שלא תקלע בדיוק. נגיד בכתיבה, בדף, בפאנל, זה לא משנה במה. איך אתה עושה את זה? זאת אומרת, בוא נגיד עכשיו אני רוצה להיות איש שיווק כמוך, לדוגמה. מה אני צריך לדעת? מבחינת להיכנס לראש של הבן אדם, כן? שיווק זה עולם כללי מאוד. מבחינת מה שאמרת עכשיו, שאני עכשיו רוח ואני בא ונכנס, לוקח לך את המוח, שואל אותך כמה שאלות, ואני מאפיין את האבטר בצורה שאני אדע איך אתה חושב כדי לענות על זה בדפים, בהצעה, במחירה למשל. זאת אומרת, זה שיווק ברמה אחרת, זה לא עכשיו דף נחיתה, קופי וביי. זה עמוק יותר. זה עמוק ויפה אמרת, הוא מבוסס. אם אני לוקח את הדבר הזה ומקמת אותו ממש ממש ממש, הדרך הפשוטה להסתכל על זה, זה ללמוד תקשורת, תקשורת אנושית אמיתית. שיווק, מחירות, עסקים, הזדמנויות, יזמות, זה אותו דבר. בסופו של דבר אתה צריך אנשים ואתה צריך להבין אנשים. אתה צריך להבין גם את הדרך הקצרה ביותר, כדי להבין ולהרשים אנשים ולשלוט בסיטואציות, ולהישאר, אני גם מהצד שלי מאוד חשוב להישאר אותנטי, זאת אומרת, לא לעשות כמה שפחות מניפולציות אם לא צריך, ולהיות הכי עני והכי אמיתי ולשמור על כבוד האדם. ובכל זאת, עדיין לייצר תקשורת שהיא בולטת. זה יכול לבוא לידי ביטוי בהרבה דברים, מהמון דברים. מה למשל? במחירות, תשים לב שגם שאנחנו מדברים, אוקיי? זה לא משהו שאני עושה מכוון. כן. ויש לי עצירות במקומות נכונים שיוצרות איזושהי, יכול להיות דרמה, נגיד כמו עכשיו, כשעשיתי. דרמה. דרמה. ולפעמים אני מדבר בקול קצת יותר כזה מקורקע, יותר בסי. ולפעמים אני מנגן עם הקול ועולה למעלה. אני מספר סיפור כלשהו. גם מחירות, גם שיווק זה סיפור, אוקיי? זה כמו שתשאל אותי עכשיו בסופו של דבר, בוא נשאל אותך משהו אחר, אוקיי? דבר אליי. אתה יודע מה? יש לי איך להגדיר את זה בצורה נהדרת. כן. שיווק טוב ומחירות טובות נעמדים בשתי דברים, אוקיי? אחד, האם הבן אדם מבין את התקשורת ואיך להגיע לתוצאה רצויה, זה נקרא אינטראקציה. 2, זה האם הבן אדם יודע ועשה לאדם שהוא רוצה להעביר טרנספורמציה. זאת אומרת, יש פה שתי דברים, אינטראקציה וטרנספורמציה. אוקיי. איך זה בא לידי ביטוי? כמו בספר. אני נותן לך עכשיו לקרוא ספר, מה תגדיר כספר טוב? ספר שהעביר אותי תהליך חשיבה מסוים. נכון. שזה הטרנספורמציה. מה זה מסוים? בוא אני אספר לך מה זה המסוים. אז זה הבן אדם שהיית כשהתחלת לקרוא את הספר, והבן אדם או הכלים או הגישות או התובנות שאיתם יצאת כשסיימת לקרוא את הספר, הם לא אותו אדם. נכון. גולם פרפר, אותו חיה, שתי ספרים טובים. אבולוציה. שהם רצו בתקופה האחרונה. קודם כל אבא עשיר אבא אני, שכל בן אדם קורא אותו יוצא בן אדם אחר. כן. אתה מסכים איתי? כן, כן. וטרנד מועדון 5 בבוקר. שאתה קורא את הספר הזה, קם ב5 פעם אחת בגלל הספר, פתאום אתה מגלה עולם. אתה מגלה, בואנה, בחיים לא קמתי ב5, המקסימום היה לחזור במסיבה ב5. כן. היום אני קם, וזה, ופרודוקטיבי יותר, חלק לוקחים את זה לשיטת 2020, אימון, למידה ועבודה, אני חושב, או משהו בסגנון. אני אישית מאוד אוהב לקום ב5, תדע לך. אני אימצתי את זה מהספר. 5 זה 1 השעות, זה עושה לך
תשמע, האיכות חיים שזה יכול לתת לך, היא מטורפת, כי קודם כל זה משמח, זה להגיע למצב שאתה כל כך פרודקטיבי, ועושה כאילו... אתה יכול להיות פרודקטיבי גם בלילה, אבל. אני אישית, כן, אני מבין אותך, אני אישית פחות, כאילו, אם אני קם ליום ואני כאילו כזה קם בלחץ של היום, ולא היה לי את השקט ולהכיל ולתכנן ולעשות את הדברים האלה, אני קם באטרף, אני אוהב לקום מוקדם מאוד, אני עושה גם מקלחות קרות, אם אתה יודע, יש לי אמבטת קרח. נראה לי ראיתי בסטורי משהו. כן, יש לי אמבטת קרח, גם התחלתי לעשות אותה עכשיו מתחת למעלה, זה חריג כאילו. אז אתה שובר את הקרח ונכנס? שובר את הקרח, האמבטיה עם קרחונים. אני חייב לבוא אליך לנסות את זה פעם אחת, אחי. בוא, אל תאיים. וואי, חזק. אני תמיד חשבתי שזה טרנד, כאילו, רגע, מה קורה פה? טוב, משפר את המערכת החיסונית וזה, אבל נראה לי שאתה יוצא, הגוף שלך כאילו מעכל מה שקרה, ויש לך שוק דופמין כזה של... כן, כן. אני יכול על הכל, כאילו יש סוג של, איך זה נקרא? היי כזה. קודם כל יש היי מטורף, יש בהירות מטורפת, יש לזה כל כך הרבה אספקטים שזה תורם לחיים, חלקם סמויים וחלקם גלויים, ממש ברמה מאוד מאוד גבוהה. אני רק אסגור, אם כבר דיברנו על זה, אז גם פה אתה יכול לראות למה אנשים עושים את זה. תהליך, טרנספורמציה, אתה יודע איפה אתה מתחיל, אתה יודע איפה אתה מסיים ברמה מסוימת, ברמה הפיזיולוגית, אתה לא יודע איפה אתה מסיים ברמה הקוגנטיבית. יש פה טרנספורמציה. ברגע שעשית את זה פעם אחת והרגשת את השינוי שזה עושה, כנראה שאתה תרצה לעשות את זה שוב ושוב ושוב, ואתה תהיה מוכן לשלם את המחיר עבור הדבר הזה, כי אתה תדע שבקצה יש לך רווח גבוה יותר. מעניין. אוקיי. ואינפורמציה? אינטראקציה. אינטראקציה. אינפורמציה זה משהו אחר. אז אינטראקציה זה היכולת להוביל אדם מנקודה רצויה, מנקודה אחת לנקודה מסוימת, בתהליך מסוים. זאת אומרת, אני יודע שאני רוצה בסוף לך, אתה אמרת אני אוביל בפודקאסט, ככה פתחת לפני שהתחלנו לדבר. אתה יודע לאן אתה רוצה להוביל את הפודקאסט הזה, מה התוצאה הרצויה, נכון? נכון. יפה, גם אם אני לא יודע אותה. אתה יודע לאן אתה מוביל את האינטראקציה. יש לך נקודה A, יש לך נקודה Z, ויש לך עוד כמה נקודות באמצע שאתה תדע להוביל ביניהם. זה אינטראקציה. אני יודע איפה אני מתחיל, אני יודע איפה אני מסיים. מה המטרה שלי? והטרנספורמציה זה מה שאני צריך ליצור אצל האדם לפני כן, אבל טרנספורמציה אני יכול ליצור רק אם הבן אדם מסכים לי ליצור אותה. וכדי שהוא יסכים לי ליצור אותה, אני צריך להבין באיזה מצב הוא נמצא, ולאיזה מצב אני רוצה לקחת אותו, ומבלי לשכנע אותו לעשות את זה. הוא צריך לשכנע את עצמו על ידי זה שיהיה לו את המידע הנכון, ושהוא ירגיש שהוא למד שם משהו באמת חדש. זה יכול גם לבוא לידי ביטוי שהוא יראה מה מחכה לו בצד השני, שהוא יראה את הדרך שהוא צריך לעבור. המון דברים. זה לא שהוא יראה את הדרך שהוא צריך לעבור, הוא צריך לעבור כבר דרך. אוקיי, אתה מבין? תסביר. באותו רגע הוא צריך לעבור דרך מסוימת. כאילו מהרגע שהוא נחשף אליך, כי אני בגישת שיווק נורא שונה, אוקיי? אני בגישת שיווק של בוא תפתח מערכת יחסים, תטפח אותה כמה שיותר, עד שתהיה בזמן הנכון, ברגע הנכון, שהבן אדם אומר, די נשבר לי, אני צריך אותך עכשיו. אז אני רוצה להיות בזמן הנכון, ברגע הנכון, אחרי שכבר עשיתי אימפקט, והעברתי אותו תהליך מסוים. זאת אומרת, אני מבין אותך, זה לגמרי גישה נהדרת. אני רוצה בחשיפה הראשונית, בפתיחה של המערכת יחסים, שהוא כבר יגיד, יש מישהי אני מאוד בעניין שלה. אוקיי. וביום שנפגשנו, אז היא אמרה לי, אחרי פגישה יחסית קצרה, תשמע, אתה אחד האנשים הכי מעניינים שפגשתי. באותו רגע ידעתי שהולך להיות לזה המשכיות, אבל זה בין שרציתי ליצור. באתי אני, לא עשיתי יותר מדי, היא שאלה את השאלות הנכונות, אני שאלתי את השאלות הנכונות, היה קליק. כאילו היה פה תקשורת ברמה מאוד גבוהה. היה תקשורת ברמה מאוד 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 גבוהה, והיה אימפקט מאוד גבוה, אימפקט משני הכיוונים. היא הסתכלה, אמרה, וואו, איזה בן אדם, איזה בן אדם מעורר השראה. אני לא התכוונתי לעשות את זה. כאילו, אני התכוונתי להיות אני. אוקיי. יש חלק יגידו שזה כוחות על, או שלמדת את זה, לא יודע מה, כאילו, אנחנו מדברים פה ברמת שיווק יותר עמוקה. זה לא אותו דבר, אגב, כוחות על ואו שלמדת את זה, זאת אומרת, זה שני דברים שונים. זה כביכול נולדת ואת זה רכשת במהלך החיים. נכון, ואצלך מה אתה יכול להגיד על זה יותר? תשמע, זה שנולדתי מוכשר זה דבר אחד. להגיד לך שעכשיו זה מה שגרם לי להתפוצץ בחיים, חד משמעית לא, וזה אפילו הקשה עליי. ממש הקשה עליי, זאת אומרת, יש סיכוי שאם הייתי פחות מוכשר, הייתי מצליח הרבה יותר ובפחות זמן.
כי הייתי מוכן לעבוד הרבה יותר קשה ממה שאני עובד. הכישרון עשה אותי קצת עצלן, למען האמת, אני יודע לעבוד קשה, כן? אבל הכישרון עשה אותי קצת עצלן. מעניין. כן. מעניין, כאילו אתה אומר בפחות הייתי יותר. כן. גדול. כן, לא שאני מתחרק, כאילו, זה הקלפים שקיבלתי. בוא נחזור לעולם השיווק, כן. אוקיי? בסופו של דבר, מרקטינג פה זה הכל, זה פותח לנו אחלה של נושא שיחה. דיברנו על הטרנספורמציה ועל אינטראקציה. אוקיי, איך זה בא לידי ביטוי? אינטראקציה טרנספורמטיבית. מה אתה זורק לי מושגים פה? איך זה בא לידי ביטוי בשיווק, אוקיי? בדף שנגיד שדיברנו עליו. לא דיברנו על מודעה, דיברנו על דף נחיתה שבן אדם תפס אותו איזשהו משהו והוא נכנס אליו ברשתות החברתיות. איך זה בא לידי ביטוי בדפים שאתה כותב? אני כותב, יש לי כמה כללים מאוד מעניינים דפים. אם תשים לב, הסיבה שאתה רואה מבנה של דף שלי, ואתה אומר, כבר בהתחלה, נראה לי שזה נתנאל כתב אותו, זה מלבד הכתיבה עצמה, העיצוב והכתיבה מאוד מסתדרים, אוקיי? הם לא חייבים להיות הכי יפים בעולם, הם לא... יש שם שתי דברים מאוד מגניבים. אחד, הם מאוד אסתטיים, הם בדרך כלל יהיו מאוד אסתטיים. עוד פעם, לא חייב שהם יהיו הכי יפים בעולם, אבל הם יהיו אסתטיים. זאת אומרת, השורה הראשונה יושבת יפה עם השורה השנייה, בדיוק כזה בגודל המתאים, ואיך שזה יושב עם הטקסט מתחתיו, עם הרווחים. מאוד חשוב לי שיהיה סופר אסתטי, סופר מינימליסטי ונקי. קונטרסט גבוה בין הכיתוב ולרקע, אוקיי? יהיה קונטרסט, יהיה עומק, ממש אתה תראה עומק, עולם, כמו באקווריום, כמו בים, כמו במצולות של ים. בוא נגיד קונטרסט למי שלא מכיר את המושג, למה אתה מתכוון? קונטרסט זה בעצם ההבדל בין הצבעים, הרבייה. בהבדל בין שחור ללבן, נכון? לא, רבייה זה לא הדבר הנכון, קונטרסט ורבייה זה משהו אחר, רבייה זה saturation או vibrance, קונטרסט זה ההבדל, בעצם הניגודיות בין צבע אחד לצבע המשני עליו. זאת אומרת, נגיד שאומרים, זה כתוב שחור על גבי לבן, זה מסמל קונטרסט, טקסט שחור, על גבי רקע לבן, זה הקונטרסט הגבוה ביותר. ביניהם יש עוד צדדים. כן, לגמרי. אני הייתי מלמד את זה, את המעצבים שלי, אוקיי? לטאמבניילים, לתמונות של היוטיוב. כדי שהטאמבנייל ימשוך, הטקסט חייב להיות שונה בגוון, בגוונים בהירים וכהים. נכון. אוקיי? מהרקע. זאת אומרת, זה או רקע שחור, רקע כהה וצבע בהיר, או ההפך, או צבע בהיר ורקע כהה. נכון. אוקיי? של הטקסט והרקע. נכון. אז לזה אתה מתכוון בדפים. לזה אני מתכוון, ואני אוסיף על העניין של הקונטרסט, גם קונטרסט שמשתלב יפה, זאת אומרת שהניגודיות שם היא ייחודית. נגיד, לא תמצא הרבה אנשים שמשתמשים בוורוד על גבי שחור. מיוחד, כאילו יש בו בדף נחיתה. נכון, כי ורוד זה הבהיר, השחור זה הכהה, כן. וזה בא מתחבר. כאילו שיש צבעים מיוחדים כזה, גם הגוון של הצבע, אתה יודע, יש לך ירוק ויש לך ירוק, ויש לך ירוק שלא ראית. כן. אני אסתכל על הירוק של זינוק מטאורי, זה ירוק שגבריאל לקח ממני למיתוג, הוא ירוק מיוחד. הוא ירוק כזה זוהר מיוחד, מרקרי, אבל שונה כזה, חללי כזה, בדיוק. אני הבאתי אותו. כן? אני הבאתי אותו. אני רץ עם כחול ניאון, אוקיי? לא תחילת, כחול ושחור. כחול, שחור ולבן. אלה הצבעים של הדף שלי. כחול ניאון. כחול ניאון. ואז, כחול ניאון. תחילת כזה או כחול? כחול. ואז הוא יושב יפה גם עם הלבן וגם עם השחור. עם השחור טיפה פחות, אבל הוא מסתדר יפה, וככה אני כותב את הדפים. אז כן חייב, בוא נגיד, אם דיברנו על צבעים, צריך שיהיה לנו איזה 3 צבעים מנחים. נקרא לזה ככה, שאחרת שלא יהיה לו בלגן בעיניים כמו קרקס. 3-4 גג, כזה, עם אחד כזה משתנה, אבל כן, נכון. ואולי לעשות גוון יותר לייט, או חזק יותר עם הלייט או היה הראשון, כדי שיהיה כמה גוונים, כי אנחנו נכנסים פה לעיצוב, סטוריישן, הכל. גרדיאנט אגב לא נחשב, זאת אומרת, גרדיאנט יכול לשחק עם כמה שאתה רוצה גרדיאנט. נכון. פתאום בזה, זה ידוע בחוק בעיצוב, שכאילו 3 מנחים, ואז אתה יכול בגרדיאנטים לשחק כמה שאתה רוצה. גרדיאנט זה כאילו שיש מעבר צבע, למי שלא יודע. כן. אוקיי. גם בגרדיאנטים בטקסט, כאילו, אז זה גם אתה יכול לשחק. נכון. אז הקונטרסט והכל, ואם תשים לב, עכשיו זה משהו שאני ממש פותח בפעם הראשונה, שתדע, בפעם הראשונה, אי פעם חושף אותו לקהל הרחב, כל דף נחיתה שתראה שלי, כמעט כל דף נחיתה, ברמה של 90 לא יודע אם 99, 97% מדפי הנחיתה, יש להם מבנה כמו קרזה של סרט. חזק. זאת אומרת, הסתכלת על קרזות של סרטים בחול? כן.
בכרזות של סרטים, thumbnailing של סרטים, איך thumbnailing של סרטים בנויים, וכל הדפים שלי בנויים כמו זה. תסתכל עכשיו, אפילו בתמונה הזאת, זה הזכיר לך מאוד קצת אפילו את ה... נכון, שיש וידאו, יש 3 שורות בערך למעלה, וידאו או 2-3 תמונה. שורות, לפעמים גם שורה אחת, ואז הכותרת הגדולה, תמונה כזה, או תמונה ואז הכותרת. ואז אחרי זה תוצאות, בדרך כלל, נכון? אני זוכר אותה. כאילו אתה השחקנים כזה, או משהו בסגנון. כן. כן. בוא נביא את זה שנייה לפודקאסט. לא יודע אם זה ספציפית, אבל אתה יכול לפתוח... אבל לדוגמה, מי שצופה בפודקאסט, ככה זה נראה. אוקיי, הנה. אוקיי, אז תחשבו שהדף שלו מתחיל פה. בלמעלה. הפרזנטס. אגב, היה תקופה מסוימת שממש הייתי לוקח את הפרזנטס, וזה נגיד נתנאל אברהמי מציג, ואז כאילו את הכותרת הגדולה. זה הגיע מהמשפך הראשון שלי, ממש כאילו, אתה יודע, זה בונה לך פתאום... הפרזנט זה כאילו השורה הכי ראשונה למעלה? הכי ראשונה, קטנה כזה, שהיא כאילו באה כזה בנו, נתנאל אברהמי מציג, או החברה מציגה, ואז כזה משהו כותרת גדולה, ואז הפסקה הזאת היא בקטנה, ואז הנה, יש לך פה את ה... איפה רואים את זה? איפה... אצלך פה. אז זה ממש כאילו השורה הגדולה, זה יכול להיות אם זה בכנס או משהו כזה, או מקומות שמורים, אז אני שם פה את הדברים האלה, ואז הפסקה שמגיעה אחרי זה, וגם הסדר, הרווחים, הגדלים ביניהם, היחס, ממש כאילו, זה משהו ש... כמו קרזה של סרט, כאילו ממש מידלת את זה. זה ממש מידלתי את זה, כן. חזק. כן, זה משהו שחשפתי, שאני חושף בפעם הראשונה. זהו, שתדעו. מעניין מאוד. אני על... איך קראת את זה? סימפל? לשורה הראשונה? השורה הראשונה שאמרת, פרזנט. פרזנט. כן. אני רשמתי שם בדף נחיתה האחרון שעשיתי, אתה יודע, כמו אביתר מאיר מציג, או אחרי שנהיה לעשרות ערוצים, אני גאה להציג, אביתר מאיר גאה להציג, שזה כאילו יהיה סוג של חיזוק המותג, נקרא לזה ככה. למי שלא מכיר, ולא עבר דרך בשיווק, או במיילים, או בווידאוים, או באינסטגרם למשל, הוא יכול להיכנס ולראות, רגע, יש לי פה רקע מי הבן אדם, כאילו מה הוא עשה וזה, כי היום בדפי נחיתה, בואו נשים את זה על השולחן, אנשים לא קוראים אותם, הם מרפרפים בהם, ואז משאירים פרטים. אחרי בפעם השנייה או השלישית או החמישית שהם נכנסו. תלוי, אבל כן. כן? אצלך אתה אומר, אתה מכוון לזה שהם לא יעזבו את הדף וישר... זה בדיוק מה שאני עושה, אני דיירקט מרקטינג, זאת ההתמחות שלי וזאת הכוונה שלי. זאת אומרת, אם מישהו בן אדם כבר נכנס, אז הוא נכנס. אז תשמע, ליד שעובר דף נחיתה שלי והשאיר פרטים, זה ליד. כאילו, זה ליד ברמה גבוהה. אבל זה קצת הכל או כלום, אתה לא חושב? אני בן אדם של הכל או כלום. הכל או כלום. כאילו, אם נחשפתי אליך, דרך מודעה למשל, נכנסתי, ראיתי את הדף, לא השארתי פרטים. אז זאת אומרת שהמומחיות שלך נגיד לא עבדה במקרה. אז אני אחזיר אותך, אבל יש לי עוד דפים, ויש לי עוד מודעות, ויש לי, זה. אני יכול לבוא ולהגיד לך, מה חשבת? זהו, שנגמר היחסים בינינו? מה, לא חשבת שאני אזמין אותך לדייט שני? עשיתי פעם מודעה כזאת. כן? מה, של רימרקטינג? כן, כן, של רימרקטינג. כל מי שביקר אצלי בדף, כאילו? כן, ועשיתי עוד מודעה ל-001 פעם, אתה מכיר את 001? כן, בטח. ואני עשיתי להם מודעה, שכזה רואים חבר'ה כזה של השב"קים וזה. כל היום טרגטים אותי, אחי. ככה, לא, עכשיו זה לא, זה היה פעם עשיתי להם איזה מודעה 1, 2, 3, כזה משהו מגניב, עם דף נחיתה שלי גם, שכזה, אחרי מי שביקר ברימרקטינג, מי שביקר בזה שלהם, אז רואה את המודעה הזאת עם דף נחיתה שונה, הוא לא... דיברנו עליך אתמול. כזה, השם שלך עלה אצלנו אתמול, דיברנו עליך. תגיד, כאילו, מה... מעניין. אתה מבין? דיברנו, קודם כל פותח איזה... דיברנו עליך אתמול. כזה, אם אתה רואה כזה חבר'ה יושבים כזה במטה כזה, באווירה של שבת. באווירה של שבת, עם כזה פסים על העיניים, כזה, אתה פונה כזה, היה גם, השם שלך עלה אצלנו אתמול. יפה, הוא יפה. אוקיי, בטח אמיר ארמון. זה אמיר, היה לזה CTR יפה, כי היה לזה CTR ממש מגניב. כן. קצת, זה הזוי, כמו שאני אוהב, אני אוהב את הדברים הזויים. אוקיי. אחרי שבן אדם השאיר אצלך פרטים לפי השיטת שיווק שלך, הגיע ליד, לא יודע מה, לתיאום טלפוני, בדרך כלל זה מה שקורה, לא? כן, תיאום טלפוני, יכול להיות סליקה אונליין, יכול להיות גם וגם, שילוב שלהם. כן? איך אתה משלב את זה? קודם כל הוא משאיר ליד, ואז עובר לדף תודה של סליקה אונליין, שהוא יכול... זה בדף תודה, כאילו, המשך המשפך. כן. כן, אוקיי. כן, כן. אז
איך מכאן אתה מטפח אותו? איך מכאן אתה מביא אותו למחירה הגדולה? זאת אומרת, איזה תהליך הוא עובר? אז בעיקרון יש הרבה דרכים, אבל אני אתן ככה תהליך שהוא נהדר, וגם אני חושב שאני יכול על ידי זה שאני מספר אותו לתרום לכל מי שמקשיב לפודקאסט. יש משפך שגרנט קרדון הוא אחד המפתחים שלו, שנקרא Sell by Education. זאת אומרת, לבוא ולתת לבן אדם משפך של למידה, שהמטרה שלך זה באמת לבוא בגישה של אני הולך ללמד אותו ולעזור לו ככה לקבל ידע. אורמוזי עושה את זה הרבה. כן. אז אני מלמד אותו בהמשך המשפך, מדבר אותו, כל דבר כזה, לא רק כדי לחמם אותו, אלא באמת כדי ללמד אותו. החימום יצא תוך כדי. זהו. תמס לו, תעשה את זה בוואטסאפ, תעשה את זה בדפים, ב-whatever, שלח לו יונת דואר, לא כאילו, משנה. מה שאני הייתי עושה, אני תמיד הייתי מביא אותם לסליקה, לליד, לא משנה, מקבל את הפרטים שלהם בדרך כזאת או אחרת, לא משנה באיזה הצעה, ואז הייתי שם אוטומציה ל-CRM של להתקשר אליהם עוד שבועיים למשל, צריך לבנות איזשהו מסע לקוח, כל עסק זה שונה. כן, זה יכול להיות מסע לקוח מיידי, זה יכול להיות מסע לקוח שהוא קצר יותר, ארוך יותר, כאילו באופן כללי, יש הרבה דרכים לעשות את זה. אני עכשיו בונה עם כמה חבר'ה, ברמת הרעיון, עוד לא התחלתי לבנות את זה, אבל זה הולך להיבנות בקרוב, משפך של חצי שנה. משפך שהולך להיפרס, כאילו מראש אני בונה אותו לחצי שנה. מתחיל בחצי שנה. גישה אחרת. כן, גישה אחרת. Okay. זה לא אומר שהוא לא יוכל לצאת ולקנות באמצע. אבל הרמה הולכת להיות כזה דבר, שהבן אדם שחווה את המשפך, כשהוא מגיע אליי, הוא לא שואל אותי מה יש לי למכור לו. אתה יודע למה? כי הוא בא ואומר לי, אני רוצה שתבנה לי כזה. כזה משפך? כמה עולה? פשוט תגיד לי את המחיר, כמו שבנית לעצמך, אני רוצה בעסק שלי. כמה עולה? וואו, אז יש פה טרנספורמציה ארוכה. כן. זאת אומרת, אתה מעביר אותו ממש תהליך, כדי שהוא יהיה כל כך בשל נתנאל, מה שעשית על עצמך, אני רוצה... לא רק שאני מעביר אותו תהליך, אני גם מסביר לו למה עשיתי כל דבר. וואו, חזק. כאילו, אתה אומר לו, תקשיב, אני לא מלמד אותך, נסה בעצמך. כן, נסה, ותוך כדי אני אסביר לך למה עשיתי את הדבר הזה, ושתרצה לקנות ממני, אתה פשוט תגיע למצב שתתקשר אליי ותגיד לי, אני רוצה כזה. עכשיו, שאתה אומר לי, אני רוצה כזה, תגיד לי, אני רוצה את החודש הראשון, אני רוצה 3 חודשים, אני רוצה את כל החצי שנה. קל. אבל הוא רוצה משהו. אין חבילות, אין שום דבר. תגיד לי כמה חודשים מתוך המשפך אתה רוצה. זהו. הבנתי. תשמע, זה מעניין מאוד, כי לפני רגע אמרתי, תקשיב, אני עושה דיירקט, אני עושה חד, מעביר אותו כמה שפחות, להביא אותו, עכשיו אתה אומר, וואלה, עובדים על משפך ארוך. תשמע, בסופו של דבר, גם כשאתה יוצא עם בחורה, כשאני ניגש אליה... אתה אוהב את העולם הזה של הבחורות, אה? כן, חד משמעית. כן. בחורות זה הדבר הכי מעניין, והמוח הכי חכם ומורכב עלי אדמות. באמת. אחי, בחורה לא מבינה בחורה. את מבינה את עצמך? הנה, בבקשה. גדול. אחי, חלום של כל בן אדם זה להבין מוח של בחורה. אם אתה מבין מוח של בחורה ממש טוב, אתה השגת את הדבר. ועוד אומר את זה איש שיווק, חבר'ה, שתפקידו להיכנס למוח של האנשים, לגנוב להם את המוח, לעבור ממוח למוח, איך אמרת? קודם כל אני מעריץ בחורות, שתדע, באמת לאמת, אני אוהב נשים כנשים, כהוויה, לא כרודף שמאלות, אני אוהב נשים, אני חושב שזה יצירת מופת, אומנות, כאילו, אישה זה אומנות, זה באמת כאילו אלוהים. אני אוהב נשים, חשוב לי להגיד את זה. ומוח של אישה הוא דבר נפלא, באמת דבר נפלא. מורכב, בו זמנית, יכול להיות גם כמו... יש הבדל בין לעשות משפך, מודעה לגברים ולנשים? כן. מה? כן. בוא ניתן לך את זה לא מהקווים המנחים, אני מדבר איתך על כאילו דברים שהיו עובדים על גברים לא עובדים פה, ושל נשים ההפך. חד משמעית, אתה יודע למה? בוא ניתן לך דוגמה פשוטה. אני כן יודע שיש הבדל, אני רוצה לשמוע ממך פשוט. גברים נוטים להיפתח לבחורות, אתה יודע מתי? מהר מאוד. לא. לא? בדרך כלל אחרי הסקס. להיפתח רגשית. להיפתח רגשית אחרי הסקס. אוקיי. נשים צריכות... להיפתח רגשית. כדי שהם יעשו סקס, שגבר ייפתח איתם רגשית, הרבה לפני שהם הגיעות איתו לאקט של סקס. אתה מבין את הדיסוננס? אוקיי. המוח ואיך שאתה מתחיל ואיך שאתה מסיים שונה לחלוטין. אז גם הגישה פה, איך שאתה ניגש לגברים ונשים, היא שונה.
זה לא אותו מוח, זה לא אותו מערכת הפעלה, זה כמו שתשאל אותי עכשיו, האם אייפון ואנדרואיד זה אותו דבר. שניהם זה טלפון, מערכות הפעלה שונות לחלוטין. זה ברור לי. העניין הוא מה בפרקטיקה, בשיווק, שלגברים אתה עושה אולי טיפה יותר חד, טיפה יותר שכלי, לנשים יותר רגשי. כן, תשמע, לשניהם רגשי, אבל לגברים זה רגשי שיש בו הרבה לוגיקה והיגיון לאורך הדרך, זאת אומרת, תמיד ייקח את הרגשי ויהפוך אותו ללוגי או למשהו מציאותי. למרות שכולנו מקבלים החלטות מהרגש, זה מעניין, כי אתה אומר... כולנו מקבלים החלטות מהרגש, רק שאצל גברים אתה צריך לקחת את זה ולשים את הרגש על מקום שהוא יותר פיזי, זאת אומרת... יש לי את המילה לזה, כן? להצדיק את זה רציונלי. להצדיק את זה רציונלי, יפה. לגמרי, שאתה כן. כאילו לוקח את הלוגיקה ומצדיק את ההחלטה הרגשית שהוא מקבל בעזרת איזושהי לוגיקה מסוימת. נכון. המשחק שלי נגיד עם גברים, זה גם לוקח אותם לרגש, אני מחזיר אותם לאיך הרגש הזה נראה במציאות שלהם ממש באותו רגע. אצל נשים אני יכול לטייל בדמיון ובפנטזיה, הרבה יותר. כן? זאת אומרת, מעניין. את הקונטרסט יכול להיות מאוד עדין. תשמע, אני משווק בעיקר לגברים היום, אוקיי? מדי פעם אני מקבל גם כמובן לקוחות של נשים, אבל הרוב, השיווק שלי הוא נורא חד ונורא לגברים, כמובן כי גם אני גבר וגם אני חושב בדרכים האלה, וזה הגיוני שאני ככה מושך את האנשים. עכשיו, לגבי נשים עוד לא יצא לי לשווק, כן אני חושב על איך לעשות את זה, סתם ברמת הכיף כדי להבין שיווק, כן? מאוד נהנה מזה. ולקחת אותה לפנטזיה, לדבר על הדברים האלה, איך זה בא לידי ביטוי. למשל, תן לי, הוא יודע מה, אני אתן לך מוצר, ותגיד לי איך אתה משווק אותו. נגיד מסכת פנים. אוקיי? מסכת פנים חדשה, לא יודע מה, מוציאה שחורים, עושה את הפנים מבריקות, כל הדברים האלה. איך אתה לוקח את זה ברמת הדף, נגיד החנות אונליין, או משהו בסגנון, מה היית כותב שם כדי להעביר אותה מסע של פנטזיה, כמו שאמרת? נשים, אישה קונה חוויה. החוויה של המסכה, איך היא תרגיש על הפנים, נגיד לגבר, אוקיי, בואו אני אתן לך את זה הכי זה. למה לגבר יש, לנשים יש שמפו, קונדישנר, מסכה, הכל, לגברים, המציאו all in one. למה? הוא לא צריך את החוויה, אני בא רוצה לסיים את כמה, זה חוויה, שבון הכלים. אני אגב, אני יותר דומה לאישה במקום הזה. אחי, יש לי כמות תכשירים, פסמים וזה, יש לי ידידות דוגמניות שבאות ומסתכלות על הכמות שיש לי, ואומרים לי, כאילו, יש לך יותר מאיתנו, ברמה כזאת. יש לך יותר מאיתנו, ניצחתי. אוקיי. ניצחתי אותה. אז נשים צריכים להיות כל החוויה. את כל החוויה, איך זה ירגיש, הקצף, הבועות, המסכה, איך היא תרגיש על הפנים, כמה זמן, איזה נעים וחלק זה ירגיש אחרי זה. השלכות גם, מה יקרה. גבר, מה אכפת לו? דבר איתו בתועלות, זמן קצר, כמה שיותר מתוקתק, כמה שפחות נזק, יאללה, תקתק. תלוי אבל איפה. לא בכל מקום זה ככה, אתה מבין? איפה לא? שאלה טובה. שאלה טובה. יש מקומות שלא. זה יכול לבוא לידי ביטוי, נגיד, באוכל. זה יכול לבוא לידי ביטוי באירועים מסוימים, כמו כזה אירועים חברים, מנגל או משהו כזה. אני לא רוצה להמשיך להגיד משחקים אולי כזה. תדרים יעלה לך. כן, לא עולה לי כל כך. דיברת על האוכל, ותראה איך החשיבה הרציונלית שלי הלכה ככה. פעם אחת יענו כמה חבר'ה אחרי יום עבודה, ואיזה חבר אומר, וואי, איך בא לי סושי? ואני כזה, מה סושי? זה הכי פחות משתלם. הוא אומר לי, למה? מה, זה כיף, זה טעים וזה. אני אומר לו, תקשיב, אתה משלם פה 150 שקל, ואתה יוצא רעב. אני לוקח אותך לחומוס ב-30 שקל, סוגר לך את היום לכל היום, אחי. תאכל צהריים, אתה תאכל רק בלילה. כן, אוקיי? בדיוק. עכשיו, זה החשיבה הרציונלית שלי, והוא בכלל אומר, מה, אבל בא לי את החוויה, והצ'ופסטיקס, ולשים את הניגרי, וזה, והכל. ואני אומר, אחי, תן לי רק משהו לסגור את הבטן, אחי. כן, לסגור את הפינה, מה, זה, על מה הומצא הבורקסים? על זה. הבורקס, כן, דחוס קלוריות, טעים. פיתות, כל הסנדוויץ', לא רוצה, אחי, משהו קטן, לסגור את הפינה, מהר, לתקתק, on the way. אוקיי. טוב, ככה לקראת הסיום, אני רוצה קודם כל לשמוע ממך מהפעילות האישית שלך, הברנד נתנאל אברהמי, אוקיי? כי אתה עושה כל כך הרבה דברים, ובואו נראה מה אתה מתכנן לנו לתקופה הקרובה. אז תראה, יש שתי דברים מעניינים ממש שאני עושה עכשיו, באמת זה כזה, ממש לא מזמן החלטתי שאני יוצא בזה.
הראשון זה פגישות ייעוץ במסגרת שהיא שונה לחלוטין מכל מה שהיום קיים בייעוץ העסקי ובתוכניות ובדברים שהייתי עושה בעבר. משהו מאוד נקודתי, זה רק ממש לאנשים שבא לי ואני מתחבר אליהם. אני עושה שם ברמה של 3-4 דברים אפשר לעבוד איתי שם, או על שיווק, או על ייעוץ עסקי או מנטלי, או על תקשורת עם אנשים ובני אדם, וקריזמה, הכי מעניין, או ממקום אחר לגמרי, שזה מבחינתי הראשי, כל מה שאמרתי זה כזה שטחי, על יצירותיות והשראה, בכל מקום. זאת אומרת, בן אדם רוצה לבוא ולקחת השראה מתוך סיפורים ודברים שאני עברתי, קודם אני אשתף אותו, ואז אני אראה לו דרכים פרקטיות להטמיע את זה בחיים שלו. זה מבחינתי הדבר הכי כיף שאני יכול לעשות, הכי משמעותי. זה פגישות של 45 דקות או 90 דקות, בעלות ממש לכל כיס. אני הולך לעשות איזה משהו כמו 30-40 כאלה שעות בחודש, סך הכל, ברמת השעות. וזה כל פגישה פותרת בין בעיה לשתיים ספציפיות. יש לה מבנה מאוד ברור, בן אדם בא אליי עם בעיה או 2 ספציפיות, זה יכול להיות בחיים, יכול להיות בעסק, יכול להיות בתקשורת עם עסקים, ואני בא מתוך תהליך מובנה, מראה לו מספר הזוויות, לפתור את הבעיה הזאת, ויש לי, לא מתחייב לשום דבר, בשום צורה, חוץ מדבר אחד. שהפגישה הזאת, העלות של הפגישה, תהיה שווה, התוצאה שהוא יקבל תהיה שווה לו בהרגשה שלו, לפחות פי 2. אוקיי. איך זה משהו שאתה יכול למדוד? יכול למדוד. שואל אותו בסוף כמה הדבר הזה, כמה הכלי הזה, לדעתו, יהיה לו שווה בשנה הקרובה. אם הוא מרגיש שהכלי הזה שווה לו לפחות פי 2, וזה המטרה שלי בכל פגישה, זאת אומרת, זה גם המקום שלי לקחת את הפגישה הזאת תמיד למקום שלזכור להעביר את זה לכלי פרקטי. חשוב לי שהוא יוצא משם עם 2-3 כלים פרקטיים, או כמה כלים סביב 1-2 בעיות. זה אחד. כן. זה דבר שאני עושה, אני הולך להוציא את זה בקרוב, יהיה מגניב. ושתיים, אני חוזר לאחר שנתיים, אני לא יודע אם אתה יודע את זה, אבל שנתיים לא בניתי דפי נחיתה עבור אף עסק אחר בשירות, גם היו מוכנים לשלם, היה כמה שהיו מוכנים לשלם לי 15,000 על דף נחיתה, שאני אכתוב על דף נחיתה בודד, ולא הסכמתי. אני חוזר, אני מקים איזה פעילות קטנה של דפי נחיתה, אז בסגנון שלי, אז אני חוזר לעשות את זה. זה חסר בשוק. מאוד, אני כבר אומר, סופר פרימיום, ממש כאילו מחירים כאילו סופר פרימיום, אני כותב אישית, אני עושה את המחקר אישית, לא מישהו מטעמך, לא מישהו מטעמי, אני עושה אישית, וזה באמת עסקים שאני חייב להתחבר אליהם, ולפסיכולוגיה וללקוחות שלהם, זה משהו בודד, לא לכל אחד בכלל, אבל אם מישהו חושב שיש לו עסק באמת מעניין, ויש לו גם את הכסף לשלם על זה, ורוצה משהו ייחודי שחתום על ידיי בסוף, אז הוא מוזמן. מדהים. אתה יודע, זאת הגישה שלי בעולמות הייעוץ, או ה-done for you, כל דבר כזה או אחר, שאם אני לוקח נגיד ייעוץ, אני לא רוצה שיטה, אני רוצה את הבן אדם, ואני מוכן לשלם כמה שצריך, אוקיי? אני חושב שלזה יש הכי הרבה ROI, כי אם אני מתחבר לגישה מסוימת למישהו מסוים, ואני מוכן לשלם פרימיום, אני גם רוצה לקבל פרימיום בתמורה. בול. אוקיי? זאת אומרת שאם אני רוצה את הסגנון כתיבה שלך, אני לא רוצה מישהו מטעמך. אני אשלם פי 2, אני אקבל אותך שתכתוב, ותעשה מה שנקרא את הכל. אז יש לי, קודם כל תודה, ממש תודה, ואני תומך לגמרי בגישה הזאת. זה גם אומנות, לאומנות אין מחיר. מבחינתי עושה אומנות. ון גוך שהוא מת, אתה יכול עכשיו לבוא ולהביא יצירה בשיטה של ון גוך? לא. אתה יכול לנסות, אבל אתה לא יכול. אבל אין לך את ון גוך יותר, זהו, לימיטד אדישן, נגמר, חבר'ה. אז יש לי, מבחינת הדפי נחיתה, יש לי 2 סוגי יצירות. יש את היצירה של כאילו, זה מה שאתה משלם, אני עושה, כמובן יכול להיות כמה תיקונים במהלך הדרך, אבל זאת היצירה וגלית. ויש יצירה דינמית. זה אומר שאני גם אחרי זה בודק איך הדף עובד, ואני אשנה אותו כמה פעמים עד שהוא יעבוד הכי טוב. אני גם ער לנתונים של הדף. זה כאילו פרימיום. זה סופר פרימיום. אני לומד ומשנה את המסרים, משנה את הכל, אבל לא ברמת הכל, כאילו אני אראה את הנתונים ויעשה את השינויים כמו שצריך, וזה דף שהולך איתך ועם הקהל שלך. זה לא כאילו שגר ושכח ואז יאללה סע. זה דף שאני בא וגם מסתכל, אני אומר, מה שעשיתי זה יצירת אומנות, והיצירת האומנות הזאת יכולה להיות
עוד יותר אומנות, אם אני אבין כאילו את הנתונים מאחורה וישדרג אותה. זה לשדרג מהשטח, כי נכון. ככה גם שיווק עובד. אני יכול נכון. ליצור איזה דף יפה, מדהים וזה, בפועל מי שיחליט אם הוא טוב או לא, זה השטח. נכון. אז, בהתאם לשטח, אתה יודע, אני מרגל באוג'ר, ככה מסתכל, ובהתאם לזה גם רואה איפה לוחצים הכי הרבה, נכון. על מה מתעכבים, על מה לא מתעכבים, מי שממיר, מה משותף למי שממיר, נכון. אוקיי, וההפך. נכון. חד משמעית. מדהים, נתנאל, תשמע, זה אחד הפודקאסטים שעברו לי הכי במהירות, אני היה חייב מאוד לציין. מהיר. אמרתי, פאק, אנחנו עוד שנינו מסיימים, כאילו, וזה לא הרגיש בכלל. נהניתי בטירוף, אחי, שמחתי, היה כיף ותודה שהזמנת אותי, אחי. בכיף. מי שרוצה למצוא אותך, איפה אפשר למצוא אותך היום? אינסטגרם, פייסבוק, קוראים לי נתנאל עם A, זה N-A-T-A-N-E-L, אברהמי. באנגלית. באנגלית, כן, בטח. מדהים. נתראה בפרק הבא, חברים. יאללה, צ'או.